דמיון, חלום, פנטזיה. במקום הנכון. חלום, פנטזיה. התרגשות חיובית. I love you. דניאל 40, הפודקאסט על משמעות החיים שלך. הסטרס, סתם. נכון. שלום. הייתי אוהב הדורים. איזה כיף זה אפשר אני מרגיש שאני בסיסטרס. ושאפשר להגיד כל מיני דברים. אתה הכי בסיסטרס, דורון. יש. ההבדל בין התגובות. אני אומרת, היית מת, ועד? אפילו לא שמעתי, דורי. תקשיבו, זה ממש מרגש, כי אני מרגיש שאנחנו חולקים את האחות, או את אהובתי, והרבה פעמים אנחנו חולקים גם חוויות שונות, או מסתכלים בארוחות משפחתיות על אותן עיניים, ויודעים מה קורה מאחורי הקלעים במוח שלנו, ועכשיו זה זמן ממש לדבר. בגלל זה אני אומרת שאתה בסיסטרס. הייתי מת. אני חושבת אבל שאולי זה הסיפור, כאילו אף אחד אחר לא יכול להיות בסיסטרס. אני חושבת שאתה הכי קרוב שאפשר להיות, בוא נגיד את זה ככה. בוא נגיד שהוא פייג' והמבינה תבין. וואי, אני לא מבין. בדיוק. אוקיי, תקשיבו. אני אסביר בגדול, דורון, שאתה מכיר את הסדרה המכושפות, צ'ארמד? מכיר, אבל כמובן שלא ראיתי. אז לא, אז אנחנו היינו מכורות קשה, והסדרה מדברת על 3 אחיות, שהן מגלות שהן מכשפות, 3 אחיות, כן, וזה כאילו מושלם, ויש את פרו, פייפר ופיבי, ודניאל תמיד הייתה פרו, שהיא תמיד כאילו, שזה שנון דוארטי, שזה כזה האחות הגדולה, על כל המשמעות של זה, דורין הייתה פייפר, שזה סופר מתאים, כי האימא מבשלת, ואני הייתי פיבי, שבגדול היא הכי יפה, אליסה מילאנו. אני רוצה להגיד שאני חושבת שאני תמיד כאילו ריזנטד את החלוקת תפקידים הזאת, אבל כן. מה לעשות? זה הגילאים שלהם, כאילו זה נקבע, זה מכתוב. ואז מה שקרה זה שהשחקנית שנון דוארטי, שהיא פרו, רבה שם עם המפיק ממש, פיצוצים, ולא יכלה יותר לעבוד, אז הרגו את הדמות שלה, אבל אי אפשר להמשיך את Charmed Ones בלי Power of 3. אז פתאום צצה אחות חדשה, שקראו לה פייג' והיא הייתה שחקנית אבל היא אף פעם גם לא תהיה האחות. לא באמת, אתה מבין? אתה פייג'. אהבתי. תקשיבו. אני חושב שמה שיפה אולי בדינמיקה של שלושתכן, ובאמת אולי זו דינמיקה שלקח לי הרבה זמן להבין, כי כל הזמן משתנה. אולי גם, אני לא יודע, ב6 שנים האחרונות, תמיד מישהי בחול, ואז הדינמיקה בין שלושתכן משתנה, כאילו דורין טסה, ואז אנחנו טסנו, ואז דורין טסה, ואז כל הזמן זה משנה דינמיקה. שמתם לב מי תמיד נשארת בארץ? כן. אבל אני גם חושב שזה, אז גם הדינמיקה הזאת תמיד משתנה, אבל גם כל הזמן אני מרגיש שיש מחויבות לאחיות ולשלישייה הזו, אז זה נורא כיף להיפגש, ואני רוצה לשאול שאלה ראשונה, מה הזיכרון הראשון שלכם מדניאל? ממש הראשון, או מתי הבנתם שדניאל זו דניאל? כאילו, מן הזיכרון של דניאל אוקיי, עכשיו אני מבין. איזו שאלה קשה. זה ממש 2 שאלות שונות לדעתי. נכון, אפשר להתעכב על השאלה הראשונה, אבל אם אתן רוצות, אפשר גם לענות על השאלה השנייה. אז אני אגיד כי זה נורא מבלבל, כשמסתובבות תמונות וסרטוני וידאו ודברים, זה כאילו נורא מבלבל מה זיכרון אמיתי, ומה זה חלק כאילו גם מהנרטיב המשפחתי, וגם כאילו, אבל דווקא
אולי זה בעצם מה שנכנס לנרטיב המשפחתי, זה מה שהכי מהדהד. כי נכון, תמיד הבדיחה הקבועה, יש סרטון אמיתי, שני סרטונים שמצאנו, שהראשון רואים אותי, זה בטוח לא זיכרון אמיתי, כי אני ממש תינוקת שם, רואים את דניאל יותר נכון בלול, והיא קוראת אבא, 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 ככה מיליון פעמים, ואז כשראינו את זה כל המשפחה, אז פתאום עלתה השאלה וכזה, אומרים, רגע, איפה דורין? ואז קולטים שהיא פשוט יושבת עליי. אני תינוקת בת בטח לא יודעת מה 9-10 חודשים, לדניאל עוד מעט בת 2 והיא יושבת עליי, ובאמת אני לא יודעת מה, אני חושבת שתמיד דניאל ואני ממש גדלנו ביחד, וזה כן זיכרון אמיתי, קודם כל מכיוון שהיא הייתה תמיד כזאת פגה וקטנה, ואני לא, אז תמיד גם אנשים התבלבלו במי הגדולה ומי הצעירה. גם 10 חודשים, זה מטורף. 10 חודשים, וגם אני חושבת שבאמת, זה לא היה תפקידים נורא ברורים של מי האחות הגדולה יותר ומי האחות הקטנה, כי מכיוון שיותר כשהיינו ילדות היה פחות ממשק, היה פחות הלימה באורח חיים שלנו, שזה לא כמו אחות גדולה שסוללת את הדרך לאחות הקטנה. בהמון מובנים דניאל סללה דרכים שאני בחיים לא הלכתי בהם, ומצד שני אני כאילו התגרתי את ההורים שלי עם דברים שדניאל מעולם לא. וגם יש ביניכם איזו, אני זוכר שבן נולד, זה בהמשך לזה, אבל, ולא הייתה לה קנאה, כאילו זאת הדרך שלך, בדרך כלל את כאילו, אם האחות הגדולה לא מביאה ילדים, בדרך כלל, באמת, זה דבר מוזר, אבל לא הייתה לה קנאה, זה היה ברור שאת זו שמביאה ילד, עכשיו זה לא משנה אם היא הגדולה, ויש בזה משהו, כן. הייפר. כן. אז רק כדי לענות על השאלה, אז אני אגיד שזה לא זיכרון ילדות, אבל היה רגע שאני כבר גדולה, וכבר לא יודעת, אחרי התואר ראשון או כאילו משהו, ואני זוכרת שיעל, מי שהייתה הפסיכולוגית שלי אז, היה איזה רגע שהיא אמרה, זה נשמע שאת ודניאל תמיד עומדות על קצוות של אותו מתרס, ורק שאחת מכם משחררת קצת מהצד שלה, השנייה יכולה לעשות את הדרך שלה בדבר הזה, והיא אמרה זה קשר כאילו שהוא כמעט מיסטי, וזה גרם לי באמת לחשוב, ועכשיו גם שאני חושבת על זה בזיכרונות של הילדות, אז אני אומרת כאילו, דניאל בילדות הייתה כל כך מסודרת, ואני תמיד הייתי כל כך מבולגנת, וזה היה מטריף את אמא שלי, ורק שהחיים של דניאל נהיו קצת יותר מבולגנים, אז אולי החיים שלי קצת יותר הסתדרו, ויש איזה משהו כזה שהוא באמת, אני חושבת באמת מחוברות, וגם ברמה הזאת, שגם אם זה מגיע עם קרבה גיאוגרפית, וגם אם לא, וגם אם זה מגיע עם יותר דיבור, וגם אם לא, יש איזה משהו כל כך עמוק, שאנחנו חיות את החיים, אני מרגישה גם הרבה אחת כלעומת השנייה, וזה מגיע דווקא מהמקום של ההפכים, שאני תמיד אומרת שזה היה מאתגר, להיות בשבילי אחותה הקטנה בחטיבה ובתיכון, כי באמת דניאל תמיד רצתה והייתה נורא סטנד אאוט, ואני רק רציתי to fit in, כנראה גם בגלל המתרס הזה, וזה באמת היה, אנחנו אחת עם השנייה, ואחת לעומת השנייה, וכל הצמיחה שלנו בחיים היא שני הדברים האלה ביחד, וזו זכייה גדולה, אני חושבת להיות גם לצידה וגם לעומתה, וחפרתי 80. טוב, אז אני אגיד, דניאל ואני תמיד צוחקות שלא הכרנו אחת השנייה עד פרוס בכלל, עד שהיא סיימה תיכון. לא הכרנו, כאילו חיינו באותו בית. כזה, הדינמיקה שלי הייתה בעיקר עם דורין ואחר כך עם לילוש, ועם דורין זה היה כאילו הרצה כזה, כאילו רק תני לי לשאוף את האוויר שבו את נושמת, שאת נושפת, ועם לילוש כאילו זה היה החברות הכי טובה, היינו עושים כיף חיים משוגעים, וגילי ודניאל היו האחים הגדולים, לא הכרתי אותם. ואז משהו קרה שם, איפשהו כשהיא סיימה תיכון, כאילו הזיכרון שלי יש בראש,
זה משהו סביב זה שהיא ביקשה, כאילו, עכשיו זה לא נכון, רגע אני רק אגיד, זה לא נכון שלא הכרתי אותה לחלוטין, כי כאילו בכל זאת היא הייתה המש"צית שלנו בצופים, וכאילו, היא הייתה דמות בחיים שלי, אנשים הכירו אותה, בכל מקום שהלכתי זה היה התחות של, או דניאל או דורין, ברעות, כל מקום שהלכתי בעקבותיה, הייתי יו"ר מועצת תלמידים בעקבותיה, כאילו, זה לא ש... ממה שאת מתארת, כאילו יותר ציבורי. אבל זה רחוק, זה כאילו, בדיוק, הדמות הציבורית שלה. ואחר כך נהיה משהו, אני לא זוכרת מה, פתאום אין לי את הרצף של מה היה לפני מה, אבל יש לי בראש איזה רגע כזה שהייתי תיכוניסטית, זה היה עוד לפני פארוס, והיא ביקשה שנעזור לה לפרסם את גרעין ענת. אני וחברות שלי באיזה פסטיבל, לא פסטיבל, סמינר של שינשינים לעתיד או משהו כזה, והשתמשה בנו לעשות, כמו שהיא תמיד עושה, פרפורמנס, וכזה, כאילו תיאטרון רחוב שם, להביא את הדבר הכל כך שונה בנוף של הצופים אז, שהיום הוא נראה לנו סופר בסיסי, ופשוט ברור שיש גרעין ענת, אז כאילו, את זה אני זוכרת, שכאילו הבאנו כמה חברות, היינו כזה מרעות כזה, רעותניקיות כזה, שאוהבות במה, וכאילו שם היה שם איזה כזה, זה עדיין היה הדמות הציבורית, אבל התחלתי כזה להרגיש יותר קרובה, כאילו מאוד קיבלתי השראה מטורפת, תמיד הלכתי וסיפרתי כאילו, אחותי לא עשתה שנת שירות בגלל שהיא לא מצאה גרעין שמתאים לה, אז היא פשוט הקימה אחד כזה. זה כאילו הסיפור שהייתי מספרת בכל מקום, ואז כזה משם נוצר איזשהו חיבור של כאילו, להיות הבן אדם שיוצר את המקום שמתאים לו, כזה. מהמם. ומה היה בפארוס? כי אני חושב שגם אני שומע את הזיכרון הזה הרבה, של מין איזה חוויה משותפת, והתחלת היכרות. בלעדייך. פארוס היה מטורף. פארוס היה, אני הייתי בת 17, אז דניאל הייתה, אני בדיוק סיימתי תיכון, ודניאל הייתה אחרי צבא, ועוד דברים. הייתה בצומת כזאת, בין דברים, אני כבר לא זוכרת מה, אני זוכרת שאני בדיוק סיימתי תיכון, והיא אמרה, אני לא עשיתי טיול אחרי צבא, אני נוסעה, ולא היה לה זמן, היה לה חודש, והיא רצתה משהו יחסית קרוב, אבל היא אמרה, היא נוסעת לחודש ליוון ללמוד מתמטיקה. סיפור אמיתי, היא לקחה איתה בני גורן. ברור. ואז היא אמרה, שמעתי דברים טובים על איזה אי אחד בשם פארוס, יש שם איזה ניסים אחד, כולם מדברים עליו, זה אמור להיות מגניב, ואני נוסעת לשם, אולי תצטרפי לקצת, ולא יכולתי לבוא לכל החודש, לא זוכרת למה, אולי פחדתי, לא יודעת, ולי היה זמן לפני כאילו בתקופה הזאת, עד שהתחלתי את הקורס הקדם צבאי, וקצת כסף כי עבדתי, כי נמצא אותי, ואמרתי יאללה, אני באה לשבוע, כאילו אני זוכרת, לי זה היה חוויה מטורפת, קודם כל לנסוע לבד עם דניאל, כאילו לא היינו מבלות הרבה ביחד, וגם טסתי לבד, והיה לי 8 שעות לבד באתונה, ולעלות לבד על מעבורת וכל הדבר הזה, וכל כך הייתי גאה בעצמי שהצלחתי ושהכל הסתדר. זה באמת משוגע. בגיל, כאילו, אפילו לא 18, ואז היא אמרה לי, דיברנו, לא יודעת איך דיברנו, מה זה היה, סקייפ בטח? משהו כזה. מיילים? איך דיברנו? לא יודעת. והיא אמרה, כשאת באה, אז תעלי על מונית מהמעבורת, ותגידי, אני נמצאת במקום שקוראים לו טאוס, התחלתי פה איזה סדנה, לא יודעת אם נזרום לך להצטרף, לא להצטרף, נראה, נזרום, אולי תצטרפי, אולי לא, ואני אמרתי, לאן אני הולכת, וכל המשפחה צחקה על זה שדניאל הולכת לחזור דולפין, כאילו זה היה הדיבור, אז כמו שאנשים שנוסעים להודו, נכון? היה דיבור כזה, דניאל תחזור דולפין, היא לא תחזור בן אדם. לא זוכרת. לא זוכרת את זה? כולם אמרו, דניאל תחזור לא בן אדם, תחזור לא, אני רק חוזרת שאתם חזרתם, וכל מה שעשיתם שנים היה למדוד לאנשים את העיניים. העין השמאל, העין הימין, העין הגדול. ואני אמרתי, אלוהים, לאן אני לוקחת אותי לאיזה סדנה, ואז הודו לא היה כל כך, כאילו קטע מאוד, לא יודעת מה, קונפורמיסטי. היום כולם נוסעים להודו, נכון? אז היה גם אז כולם נוסעים.
ובקצור, אז אני זוכרת שהיא אמרה לי, תעלי אלמוני, תבואי לטאוס, אני אהיה שם. ואני כזה, אוקיי, לא יודעת מה אני עושה, נסעתי במונית, כבר היה ערב, אני נכנסת, עוד לא מצאתי את דניאל, רק מישהו אחד, אני אפילו לא זוכרת מי, בא אליי, היי, זאת אחותי, זאת אחותה, זאת אחותה. קיצור, כולם ידעו שאני באה, אחות של דניאל, וכולם חיכו לי, עשו שם איזה ערב, והם שתו ואכלו, וכולם חיכו לאחות של דניאל. והתחיל שם שבוע באמת קסום, עשינו ביחד את הסדנה הזאת ששינתה, נראה לי לשתינו את החיים, באמת, וכזה, כאילו, נתן לנו כיוון וחשיבה ושפה משותפת, וחוויות מטורפות, ודברים שנשארו איתנו עוד הרבה, ונתן בסיס למערכת יחסים שבאמת אנחנו משתמשות בשפה הזאת עד היום. יאו דינוי, אני רוצה להמשיך עם מה שאמרת, ואולי לשאלה הבאה, אני מרגיש שהרבה פעמים דניאל מציעה לכן הצעות. הן הרבה פעמים הופכות ואתן אומרות, כאילו, אוקיי, מה את רוצה, אבל הרבה פעמים הן הצעות מעניינות, ואתן שתיכן מחייכות, לא יראו את זה, אבל אני אשמח שתחשבו גם על איזושהי הצעה, או שהצעה, מחשבה, שאמרתם, וואי, איזה מפגרת, או וואי, איזה מדהימה, והלכתן אחריה, או... We would never, we would never. לא, כאילו, איזה... לא, אני צוחקת, כי כאילו, דניאל תמיד אומרת את זה, וזה כאילו חצי בדיחה, אבל זה גם כמו כל בדיחה. יודעת מה אתה הולכת להגיד. כן, אבל דניאל תמיד אומרת שהיא מציעה לי הצעות, ואני מזלזלת בהן, ואחר כך אני כאילו, מישהו אחר מציע אותם, ואני מאוד מאמצת את זה, ואני אפילו לא זוכרת שהיא הציעה קודם. הדוגמה המפורסמת, זה כמובן דינוי, נגיד ביחד, ג'ק ג'ונסון. לא זכרתי את זה, סליחה. דניאל טוענת בתוקף שהיא המליצה לי להקשיב לשירים שלו, ושאני לא רציתי, שאני לא לוקחת את ההצעות שלה, וכאילו איזה שנה אחרי באתי וכאילו... את לא מבינה איזה זמר, נתתי. כן, כאילו כזה, וזה נחקק וזה קשה לה מאוד, אבל... זה חלק מהפולקלור המשפחתי, כן? זה חלק מהנרטיב של חלק מהסיפור שהרבה פעמים אנחנו מספרים על המשפחה. אני כן באיזו התבוננות, אני אגיד, קודם כל דניאל אומרת את זה ומרגישה את זה, אז בטוח שיש בזה גם משהו נכון, וגם מאוד יכול להיות שזה חלק מקצת מה שדיברתי עליו קודם, על המתרס הזה, שאולי הרבה שנים מכיוון שהיינו כל כך שונות, וכי אני הרבה גם לעומתה, והרבה פעמים ההבדלים בינינו היו הבולטים בחזית, אז זה אולי היה לי קשה לקבל הצעות שהציעה, או אפילו לתת מקום להצעות האלה, אבל לדניאלית יש הצעות מעולות, שהן מוציאות את כולנו הרבה פעמים מאזור הנוחות, שכולנו מאוד מאוד צריכים את זה, ואם אני לא נתתי מספיק קרדיט או לא מספיק זרמתי עם הצעות, אז אני הפסעתי מזה, בטוח. אני חושבת שפשוט דניאל מאופייה היא מאוד נסיינית. היא מנסה דברים, היא הולכת לפעמים, כאילו הנה היא תלך לאיזה מקום כי היא שמעה על איזה מישהו בשם ניסים, אפילו לא יודעת מה הסיפור שלו, אבל היא תיסע לשם לחודש. וכאילו והיא פתוחה, היא באמת עם ראש פתוח. לא לכולם יש את היכולת הזאת, אבל לפעמים מה שקורה זה שהיא יכולה הרבה פעמים להציע דברים, כאילו היא מצפה שכולנו נהיה פתוחי ראש ופתוחים בלב, לכל דבר ולכל סוג של התנסות, ואז באמת כמו שאתה אומר, וגם היא כאילו, היא מאוד רוצה שנהיה שותפים לדברים שהיא נהנית מהם, או לדברים שהיא רוצה לנסות. אני גם חושב שעם השנים למדתי להבין שהיא רואה את הפוטנציאל, אולי, דורין, אולי תבואי לירושלים ונעשה את זה, ואת כזה, וואי, אבל מה הקשר עכשיו שאני אבוא לירושלים? כאילו, אני פשוט לעשות את הנסיעה הזאת, והיא כזה, כן, אבל אם דורין תבוא, ואז היא תבוא, ואז נעשה את זה, אז זה אולי יכול להיות כיף, אבל את בכלל לא רואה את הפוטנציאל של ההצעה שלה, כי את כאילו עוד תקועה בזה שהיא בכלל גרמה לך לעשות משהו שאת לא התכוונת אליו. אז הרבה פעמים, אני חושבת ביום יום, זה בין לך תקנה חיתולים בסופר. באתי להגיד, אני מבינה שאתה מדבר היפותטי לחלוטין, תיאורטי. לא, כי אני בדיוק, היא אמרה לה, אז תלך לקנות את זה, ואני כאילו, רגע, אבל את עכשיו כאילו סיבכת את כל הסיפור,
מבחינתה זה לא לסבך, זה המעשה הפשוט וההגיוני והרציונלי, ומבחינתנו הרבה פעמים האנשים המקובעים, או עם תוכנית עבודה מסודרת להמשך היום, זה מרגיש יציאה מאזור נוחות, גם אם זה רגע לא, עד כדי כך. אני חושבת שזה, טוב, דיברת ועלו לי הרבה דברים שרציתי להתייחס אליהם, אבל אני כן אגיד שהיא כל כך פתוחה, שהיא כאילו מבחינתה, היא תציע מיליון דברים, ומבחינתה שאנחנו נבוא להכל, ולא תמיד הכל מתאים לנו, לא תמיד בא לנו, לא תמיד זה מסתדר לוגיסטית, אז אני חושבת שהצרה של זה שהמון פעמים היא מקבלת לא, והרבה פעמים היא נשארת עם זה, כמו שדורין אמרה, אבל אני הצעתי לכם את זה בדיוק, ופשוט בגלל שהיא מציעה כל כך הרבה, אז לפעמים קל לפספס את כל הכן שבאנו. ואני תמיד אומרת לה, תמשיכי להציע לי, פשוט אל תתבאסי עליי אם אני אומרת שלא מתאים לי, אני אשמח שתמשיכי להציע לי, אני ממש רוצה לעבור כמה שיותר לדברים שאת מציעה, פשוט לא תמיד זה מסתדר לי. אני אגיד עוד דבר, שכאילו אחד המשחקים האהובים עליי ועל דניאל, זה בואי נפתור את זה. איך אנחנו גורמות לזה לקרות, כן? כל הלוגיסטיקה שאמרת, שבגלל שהיא חושבת על הכל בכזה ראש פתוח, אז תמיד היא כזה, אנחנו מדברות סתם, אז אני אומרת, אני לא יודעת מה לעשות, אוקיי, תספרי לי את כל הספציפיקס, דבר, ואז אני אומרת, טוב, תקשיבי, תעשה ככה, נעביר את האוטו לזה, עכשיו אני מתה על זה, אני אוהבת זה פאזל, אני אוהבת לפתור את זה איתה, אבל כאילו, התגובות של העולם לזה יכולות להיות, אבל דניאלה, את מסבכת, ואני מתה על הפתרונות האלה, והרבה פעמים בזכות הדברים האלה, בזכות החשיבה המשותפת הזאת שלנו, אז באמת יוצאים דברים נורא מגניבים, כמו שנפגשנו איתכם בסוף, בשישי האחרון, הכי בספונטני, וקיבלתם את האוטו, והיה לה את זה ליום ראשון, כאילו, יש משהו בכאילו, בדבר הזה שאם אתה זורם איתו, אז יוצאים ממנו דברים ממש טובים. זהו, זה הסיפור, כי אני חושבת שכולם חווים את זה כסיבוך, רק בגלל שאין להם את הסבלנות ואת הוויז'ן, ואת ההשראה והיצירתיות, זאת אומרת, כל הדברים האלה, אנשים פשוט מבטלים אותם ופשוט מבטרים, ודניאל היא פשוט לא מישהי שמוותרת, ובגלל הדבר הזה, היא מצליחה באמת להגיע, זאת אומרת, זה לא סיבוך מבחינתה, מה שכולם חווים כסיבוך, זה רק בגלל קוצר היריעה של הכישורים שלנו. ממש, בול. ואני גם חושב שזה מה? גם אמרתי של היקום, כאילו היקום לא רואה כזה רחב, וגם זה לא רוחני מה שאני רוצה להגיד אולי, אבל היא רואה את הטוב במעשים האלה, ואת היא רואה את הטוב בהכל. הרבה פעמים מחרפן, אתה רק רוצה ללכלך, כאילו רגע תתני לי להתמרמר על היום, ואז היא מראה את הנקודות הטובות, זה לא מה שרציתי לעשות עכשיו, אני רציתי. וזה פשוט גם מגיע כל כך נטול ציניות, שאני זוכרת שהייתה לי תקופה, ואת יודעת מה אני הולכת לספר, אבל הייתה לי ממש תקופה שאמרתי לרני, אמרתי לו, אני מרגישה לפעמים שצריך להכניס אותה, כמו שיש בבל בוי בסיינפולד, אז נכניס אותה לבועה שתגן עליה בעולם, כי היה פשוט אירוע אחד את הולכת לספר עם המעבר בדיוק אני רציתי לספר. בגלל שזה פשוט, את היית שם? אני לא הייתי שם, את סיפרת לי על זה. את לא היית שם, זה היה סיפור שאחריו אמרתי, עזבנו את הבית בליבריה, וזה היה אירוע מכונן, משפחתי גדול, מורכב, בטח ובטח ברמה הסימבולית, רגשית, ערכית, וגם ברמה הקונקרטית, מעשית, זה היה, זאת אומרת, סגירה של פרק בחיים, זה היה ממש כאילו דבר, ובאמת זה היה בית שהוא היה כל כך גדול, והוא הכיל בתוכו כל כך הרבה דברים, ואחרי שיצאו 10 משאיות, לבתים השונים שחילקו כאילו בכל מקום, ואחרי שיצאו 3 משאיות לתרומה, ואחרי כל הדבר הזה, נשארו עוד דברים בבית, ואנחנו היינו שם כאילו לקפל ולסגור את הכל, ואז היה המון דברים, והגיעו באמת 2 עבריינים, כל הזמן אנשים הגיעו, ובאו לראות, באו כזה, אנשים שחיפשו ברזל, נגיד, כאילו לקחת, כאילו כל מיני דברים, ואנשים שחיפשו, כאילו כל מיני דברים, ואז, והם באו, ודניאל הכניס אותם הביתה, ועשתה איתם סיבוב, והראתה להם מה יש, ואמרה להם מה הם יכולים לקראת מה זה, ואז הם אומרים, תגידו, את כל הארגזים האלה אנחנו יכולים גם לקחת? אז דניאל אומרת, לא, זה לתרומה, ואז הם אומרים לה, אנחנו נתרום גם, עכשיו, באמת, מדובר היה על 2 עבריינים, אי אפשר היה לטעות, כאילו, ואז היא אמרה, באמת לא, אם אתם תורמים על זה, אני אשמח אם תקחו, ואז הם אומרים,
למי רציתי לתרום? אז היא אומרת, יש מקום שלוקח, ואז הוא אומר לו, בוא ניתן לאתיופים, הבובו הקטן, הוא בדיוק צריך בגדים כאלה. ודניאל כאילו, וואו, זה ממש מרגש. כאילו, זה היה, ואחר כך אמרתי לדניאליתה, כאילו, את יודעת שהם לא הולכים, והיא הייתה כל כך חמומה, והתחילה לבכות, שהם עבדו עליה. וזה היה פשוט סיפור, ובאמת גם באנשים האלה, היא ראתה רק את הטוב, היא לא הבינה אפילו, הם הסתכלו אחד על השני, הם היו בשוק מזה שהיא לא מבינה שהם צוחקים. כאילו, וזה היה סיפור כאילו, אבל זה הרבה פעמים... פתאום זה מרגיש מורכב מדי, נכון? לא, אבל אני חושב שזה גם... זה גם אולי הקושי בימים האלה, כאילו, שיש לה רצון נורא גדול לראות את הטוב, והטוב כל כך זה לא רצון, זה גם יכולת. איזה יכולת מדהימה, אם כולנו היינו קצת יותר כאלה, אז העולם היה באמת הרבה יותר טוב. אני לא חושבת שהיא מדמיינת, אני לא חושבת שהיא לא מציאותית, היא באמת ראתה את הגרעין הטוב, גם של האנשים האלה. נכון, היא רואה גרעין טוב, והיא באמת רואה פוטנציאל, ובגלל זה היא גם מורה פשוט מעולה, כי כל ילד חושב שהיא רואה אותו באמת לתוכה, ואני חושב שגם, כי רציתי להגיד על הימים האלה, שזה באמת, יש קושי כל כך גדול מסביב, שהיא כל כך מחפשת את הטוב, ואת הגרעינים הקטנים האלה, והמציאות מקשה לראות את הטוב, וכאילו פתאום, סליחה שהפלתי עכשיו לשיחה, אבל פתאום, אולי זו פעם ראשונה שהתקווה שלה, איזה יסוד כזה מתערער אל מול העולם מצליח לערער אותו. נכון, כמו שהיא אמרה בנאום בפרלמנט של האו"ם, שיש לי 18, יש לי כך וכך זמן עד להפוך את העולם הזה לטוב יותר. לא יודעת למה אמרתי 18 שבועות זה בטח היה. כן, ואני חושב גם שלפני כמה ימים היא אמרה לי, מה אנחנו עושים פה אם אנחנו לא מביאים את השלום? ואני כזה, מה אני עושה? אני מגדל ילדים, אני עובד עבודה, אני עושה מלא דברים, אבל כאילו מבחינתה זה make sense שאם אנחנו חיים בעולם הזה, אז אנחנו צריכים לעשות אותו משהו יותר טוב. כן, ואני חושב שזה גם מעלה ממש מדהימה, וגם מה לעשות, זה מלחמה. וגם בסוף זה עושה את זה. בסוף זה עושה את זה, כי המקומות שבהם היא לא רואה את הציניות, גורמים באמת לחלקים הטובים של האדם בסוף לצאת. והמקומות שבהם זה נשמע מופרך, שהיא פותרת בעיות במקרו ורוצה להביא שלום עולמי, היא באמת קצת מביאה אותו בסוף. היא מוציאה מהאנשים את המקום הזה, היא מחזיקה בשביל כולנו את התקווה ואת התמימות ואת היעדר הציניות, וזה כל כך חשוב, כי זה בסוף מאפשר לנו גם לקחת מזה קצת, ועובדה שבפועל זה גם לגמרי במקרה מגיע עם כישורים נורא גבוהים, יצירתיות נורא גבוהה, ויכולות להזיז עולמות, שהיא ליטרלי משנה את העולם. לא, גם כי כאילו, היא חולמת נורא בגדול, וזה תמיד נשמע כזה, על מה היא מדברת, נכון? לפעמים יש כזה, אני לא כל כך מצליחה להבין, אני זוכרת שהיא אמרה לי, כן, יולי תמיר מגיעה פה לאמסטרדם, אני הולכת לערוף לה, ואני אדבר איתה, ואני אשכנע אותה, ואני כזה, על מה דיברת עכשיו? לא הבנתי כלום. קאט 3 שנים אחר כך, מעבירה משלחות לכל צוותי חינוך שמגיעים לארץ, בזכות אותו מערב ליולי תמיר. איך היא עושה את זה? כאילו, המשלחות הכי רציניות, אני זוכרת שהראיתם לי ולדורין, שהיינו אצלכם את האלון שהם מקבלים, והיינו כזה, אומייגאד, זה מטורף, זה כל כך מקצועי, זה כל כך, זה לא שאנחנו מופתעים מהיכולות שלכם, פשוט זה כזה, אתה שומע איזה ניצוץ של מחשבה לא מאורגנת, לפני כמה זמן, לפני שנסעתם לאמסטרדם עכשיו, דניאל שלחה לי את כל המשימות שיש לה לעשות לפני שזה, ואיך היא סדרה אותם ברשימות. אמרתי לה, לא הבנתי כלום מהרשימות שלך, זה הדבר הכי מבולגן שראיתי בחיים, מדהים שזה עובד לך. זה כל כך שונה. זה פשוט, למעט מאוד אנשים, יש יכולת לייצר יש מאין. וזה הסיפור. זה, כאילו, היכולת
לראות את הדבר הנוכח, כאילו שיכול בדיוק. להיות נוכח. בדיוק, וזה מתקשר לכל מה שדיברנו עליו, לראות את הפוטנציאל במשהו שלא קיים, ולהבין איך בתוך הדבר הזה, ובדיוק אותו דבר שבגלל זה אנשים רואים כמורכבות, אני עושה מרכאות כפולות באוויר, בפודקאסט לא שומעים, אבל מה שקראנו לו קודם, כאילו וואו זה מורכב מדי, תשחררי, אנשים לא מסוגלים לראות כל כך הרבה שלבים קדימה, ולדמיין באמת שזה יכול ממש כאילו לרקום עור וגידים, לקרום, לרקום, לרקום. עור וגידים, תמחק את זה. אז זה הסיפור, זה פשוט למעט אנשים יש את הוויז'ן הזה, ועוד יותר למעט אנשים יש את היכולת להוציא את זה לפועל. וזה רק דניאליטה שלנו המתוקה. ממש. תקשיבו, אנחנו מסיימים. יש חמות. לא. לא, היו עוד הרבה דברים, כן, אבל אנחנו הבטחנו שזה יהיה מקסימום חצי שעה, ויש לנו less than a minute. טוב, אתה חושב שאנחנו נהיה הפרק הכי טוב בפודקאסט? ברור, מה זאת אומרת? אבל דורון, אני ממש ציפיתי לפני סיום שאתה תגיד כמו הפסיכולוגיות, אנחנו באמת ככה, כמה מילים אחרונות לפני סיום, ככה... אבל דווקא לא, כי אני חושב שהיה משהו כל כך מדויק בסיום הזה, שבאמת, אני רוצה להודות לכם, ואוהב אתכם מאוד. מתוקי שלי. רגע, אבל אנחנו לא מאכלות משהו לדניאל? לא, שמנה, לא, זה לא הפורמט. זה לא הפורמט. מילה אחרונה לפני שיגמר לנו? אתה נסיך עולם. באמת, ודניאליטה אני שרופה עלייך, אנחנו שרופות עליי. ואתה יותר